הנשיא טראמפ שב ואיים הלילה המשטר בטהרן ואמר וושינגטון עוקבת מקרוב מאוד אחר המחאות באיראן. הנה הדברים. Look, we're watching it very closely. If they start killing people like they have in the past, I think they're going to get hit very hard by the United States. ובינתיים, תוכנית הבריחה של חמינאי נחשפת. דוח מודיעין שנחשף בסנדיי טיימס מלמד שהמנהיג העליון של איראן גיבש תוכנית גיבוי לבריחה למוסקבה עם עד 20 מעוזריו ובני משפחתו, אם המחאות באיראן יחמירו או אם כוחות הביטחון שלו ינטשו אותו. דוב גילהר כתבנו מעדכן כי בדיווח נאמר שהתוכנית מבוססת על מתווה ההימלטות של בעל בריתו, נשיא סוריה המודח אסד, שנמלט מדמשק למוסקבה לפני כשנה.